שולי, צא ידידי היקר. נכון? מה אחר כך? נכון. מה עוד הוא אמר פלוטו? הוא שמח. הנרקיס פורח? כן. ומה הוא ראה על הנרקיס? פרפר. נכון. 1 ו2 והוא? בשמיים. איזה גזר. מדוע אני מדוע אני לא יכולה לעוף? לא אוכל לעוף? טוב, אם לא אעוף, אם לא עפתי, עפתי, נכון, גאון. אקפוץ נכון. ומזה גם בא חבר קיבוץ. אוי, נכון. סוס. סוס דוהר. מי יגיע ראשון מהר? מי יגיע ראשון? איזה גור, נכון, נראה מי יגיע ראשון. מהר. חזר אל המשק. לך לרפת. שלום ככה, את עושה כספת? טיפש קטן. אני מבינה חלב. מבינה. נכון, איזה משגעים אתם. פלוטו היום במבוכה. פלוטו שרוי במבוכה. זה מאמה. בדידות עיניים. מה יש שם מתחת למים? להבים במים. זה ידעתי אל כאן אל החוף. אוי, איזה גור. איזה מצחיק. פון, מה את אומרת על הגרסה של יקטן? יש לך הערות לשוניות, משהו, חידודי לשון? חבר קיבוץ וסוס דוהר. אוי, איך הוא דוהר הסוס. והיקטן על הסוס קופץ. בום. אני יכולה אפילו לדהור עליו. אני מורידה את הנהר כי אני לא רוצה להביא בית עכשיו.